ומקסים, והוא בחר במישהי הכי נפלאה שיכולה להיות. לפני בערך 6 שנים הוא נסע לצבא והקפיצו אותו חזרה, והוא היה צריך לחזור באוטובוס, והיא ישבה לו בטעות על המעיל, והוא אמר לה, סליחה, את יושבת לי על המעיל, והיא חיכה, ומכאן הכל היסטוריה. ואני מקווה גם הרבה עתיד. כולי מתרגשת, נורא רוצה לראות את בטל, את פניה, ומאחלת להם המון המון מזל טוב, ושיצליחו. תשמע, יש התרגשות מאוד גדולה בחבר'ה כבר הרבה זמן. אנחנו מחכים לאירוע הזה. זה חד-חד רף. הבא אחריו יצטרך מאוד להתאמץ כדי להשתוות לזה. שקרה לי, ועשית את זה בצורה מתאימה, לא חשבתי לרגע נשבעת, לרגע לא חשבתי. אתה חששת לרגע שאני תמיד לא חשבת? לא, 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 האמת שלא. אני... לא. וגם התרגשתי, אני ממש רציתי שהיא תופתע, והיא תופתע, ואני שמח. תודה לכולם, באמת לכולם, לכולם מאגד, לכל החברים, למשפחה. זהו, ולך שהסכמת כמובן.